הזמר הכי ישראלי בעיניי זה אריק איינשטיין. שלום חנוך. הוא שלמה ארצי. רגע, תני לחשוב. אריק איינשטיין. שלמה ארצי. שלמה ארצי. אריק איינשטיין. אני הייתי בוחר בצד של השירים, נקרא לזה רוק ישראלי, אריק איינשטיין ושלום חנוך, ובזמר הים תיכוני אתניקס וחיים משה. יש הרבה, אחד שלמה ארצי כנראה. אריק איינשטיין. אריק איינשטיין. יורם גאון. נומי. שלמה ארצי. שאנן סטריט. הזמר הכי ישראלי בינינו הוא אריק איינשטיין. והזמר הכי ישראלי בעיניי זה אריק איינשטיין. השיר הכי ישראלי זה כל עוד בלב אף פנימה. שאלה קשה, בוא'נה, התקלת אותי, כי אני כאילו המון שירים מכיר, אבל כרגע לא בא לי בדיוק, אני צריך לחשוב על זה. תחזרי בעוד כמה דקות, אוקיי? טה-נה-נה-נה-נה-נה, היא רק רוצה לרקוד. טה-נה-נה-נה-נה-נה, היא רק רוצה לרקוד. טה-נה-נה-נה-נה-נה, טה-נה-נה-נה-נה, טה-נה-נה-נה-נה, רק רוצה לרקוד. ואת עולמים שחרת לי כל היום, את עולמי בלילה, את החלום. אין לי ארץ אחרת, תילה לי ללם. ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת. שם הרי גולן, הושט היד וגבם, בדממה בוטחת מצבים עצור. בבדידות קורנת, נם חרמון הסבא, וצינה נושבת מפסגת הצחור. פלויד משהו אני אגיד לך, אבל ישראלי. השיר הכי ישראלי בינינו הוא הכי ישראלי. אני לא אוהב את זה, לא. אני כבר... התקווה. לא, אתה יכול לשיר לי איזה חלק? לא. זה לא יקרה. הארץ דגלים, דגלים, כל הארץ דגלים, דגלים. החזרה של בצד. בסדר? אף אחד לא מכיר את זה. אולי כן. כן? תשיר נראה. עכשיו אנשים מתלוננים. משירי ים הולדת. נו, איזה שיר? אני כל היום נוגע בירקות שלי, אתה חושב? טוב, זו סדרה של שירים. אבל תן רמז, משהו, שורה. זה 5 קילו חצילים. ממרומי הר תבור בגלבוע. השיר הכי ישראלי בינינו זה הפועל עולה. שיר המטעים. מוכנה? 3, 4 ו6 וחצי במחסן עולים כולם על העיסן, והדר על הטרקטורים המרססת, במטעים בין השורות שותים קפה עם עוגיות, ורק שוגיה לתה חושבת, אני לא בטוח אם כדאי להתקשר עכשיו לרובל, לזובל. אדון שוקו הולך לרקר חבר שלו, אדון שוקו אחר. השיר הכי ישראלי בינינו הוא תוצרת הארץ. היא מורידה עיוות בשלי ורק מתלוננת על החום, איזה חום. אני לא רוצה לספר לך את כל הבעיות, כן? אבל התינוק האחרון שלי נולד בלי שיניים. יעלי, אני ראיתי את הבת שלי, יעלי. אז מאיפה את? מאיפה אתה רוצה שאני אהיה? ירושלמי. פעם ראשונה מהים? לא, שנייה. רוצה סיבוב על החסקה? לא, אני מפחדת. מה יקרה אם אני אפול? הפחד, אני ארים אותך. וואו. בחורות, תרמות, זה חולרה. כרמלה, אורחים נוספים הגיעו. בחצי היום, כשהשוק פתוח, הייתי ככה סתם הולך והחזה פתוח. איך זה הולך שם? Would you like a cup of coffee? fuck of tea? מה זה? לא נשאר אפילו חצי. אתה חייב לי נגניגייה. כן, ניתן לך עוד אחד.
אני מצטער, המורה, השעון שלי לא זמזם. בסדר. סבתא חיה מתה. בחורות ערומים זה חולרה. זה לא טוב בציטוטים. זה לא טוב בציטוטים. בטוח? אתה לא טוב בציטוטים? נו, אתה? יפתח. שעה שאני מחפש את הים. זה סרט מהתקופה של טרם קום המדינה. נו, איך הוא נקרא? לא יודע, זה היו מין סרטי יומן כאלה. Why you do this? I feel no pain. שכחתי, מאמי. אני עכשיו חזרתי מירושלים. מה שעשינו ב-47. נכון. נעשה מה שעשינו ב-47. מה עשינו ב-47? מה שעשינו מה היה לפני זה? בואי נעשה לנו חג כמו לפני שנה, ומה שטוב בשבילנו טוב בשביל המדינה. אז בואי נעשה לנו חג כמו לפני שנה, ומה שטוב בשבילנו טוב בשביל המדינה. התחיל לרדת ערב, עלו אורות של חג, חשבתי לא תבואי, הייתי כבר מודאג. שבתי ושמעתי קולות מן הרחוב, פתאום היית בדלת, פתאום היה לי טוב. רבצנו לנו ככה, בלי להדליק אורות, עם מוזיקה בחדר, היה גם מה לשתות. העיר יצאה העירה, אבל אנחנו לא, נדמה לי ששכחתי את העולם כולו. אז בואי נעשה לנו חג כמו לפני שנה, ומה שטוב בשבילנו טוב בשביל המדינה. בתוך הטלוויזיה היו המון טקסים, וביניהם גיליתי שיש לך אור מקסים. אי שם הניפו דגל, אי שם תותח ירה, ובדיוק שבאנו תקעו בחצוצרה. וככה כל הלילה וכל היום הבא, את ואני ביחד היינו מסיבה. זוכרת איך צחקנו, שכחתי כבר ממה, הלא מאז חלפה ממש שנה תמימה. אז בואי נעשה לנו חג כמו לפני שנה, ומה שטוב בשבילנו טוב בשביל המדינה. שיהיה יום עצמאות שמח לכל הקיבוץ מסקוטסדייל, אריזונה. חג עצמאות שמח לכולם מהאי קטאר. 68 למדינה. חג שמח. חג שמח לכולם, יום עצמאות שמח. תגיד ביי.